בפעם ה-41 הפסטיגל חוזר אל הבמה בחנוכה. אחרי היעדרות של שנתיים מהבמה בעקבות הקורונה שמנעה את המופע החי, הכוכבים הגדולים עולים שוב. וואלה, שנה שעברה זה היה דרך המסכים. היה פסטיגל למקוון, ועכשיו סוף סוף חזרנו לקהלים, לבמות, הכל כמובן במסגרת המגבלות, ופה מאוד מאוד מקפידים לעשות בדיקות ומסכות ותו ירוק. כן. אז הולך להיות כיף, סוף סוף לראות קצת בני אדם. תראו. נועה קירל משתתפת זו הפעם הרביעית, ועם הניסיון שצברה אנחנו שואלים אם היא כבר יודעת לתת טיפים לשחקנים החדשים. לא טיפים, אבל כן, זה כבר שנה רביעית שלי, שזה מטורף להגיד את זה, אני בסך הכל בת 20, אבל גם בתור ילדת פסטיגל, תמיד כשהייתי קטנה הייתי חולמת להיות על הבמה הזאת, אז אני לא מצליחה להתרגל, ואני תמיד מתרגשת. בבסיס הסיפור הפעם, משפחה שמתמודדת עם אובדן אם. האבא בגילומו של רן דנקר שוקע בעצב, אבל מלאכית מבית הספר למלאכים בגילומה של אליאנה תידר, משלחת למשימה, לשמח את האב והילדים. אני מקבלת משפחה, אתגר, שאם אני אצליח לעבור אותו, להחזיר להם את השמחה למשפחה הזאת, שקצת עברה כל מיני קשיים, אני אקבל כנפיים והפוך להיות מלאכית משפחה. באמת המלאך השומר שלנו, אבל היא שומרת על כולנו פה. דמות אב, כן, נפלתי, זהו, אני שם. דמות אב. שדברים נשברים. לצד הכוכבים הצעירים משתתפים גם זהב הבן בתפקיד עצמה, זמרת האהובה על המשפחה, ישראל קטורזה, הוא מנהל בית הספר למלאכים. אני המנהל אל שלכם, גאה לפתוח כאן את טקס הענקת הכנפיים והעילות. סטטיק ובנאל גם בפעם הרביעית בפסטיגל, הפעם הם צמד מלאכים. הפעם הראשונה יעלה על בימת הפסטיגל אליעד נחום, שישחק את בן הזוג של בר מיניאלי. בלי טיפה של ציניות, אני מאוד מתרגש. אני לא יודע איך זה גם לא קרה עד עכשיו, כי כזה הכי המתאים שאני אהיה בתור ילדים בפסטיגל, לא? נכון. כאילו, אני בתור ילד ואת בתור ילדה. לגמרי, האמת ששאלו אותי את זה הרבה, שאלו אותי הרבה שנים, מה, איך את לא עושה פסטיגל, איך את עושה פסטיגל? זהו, קלאסי, מה? מיניאלי תככב בקרוב בסדרה חדשה בכאן חינוכית מיוחדת על שתי אחיות שאחת מהן לוקה באוטיזם. אלונה, זאת שרשרת שירדן הביא לי ליום הולדת שלי. אוקיי? את לא יכולה פשוט לקחת אותה בלי רשות. רק מדדתי אותה, כי יש לי דייט מחר. דייט? ויש עוד מי שלהם זו הפעם הראשונה בפסטיגל, שחר טבוך שפרץ בתפקיד אבינועם בשעת נעילה, והוא גם משחק בסדרות ילדים, כשלצידו עדן אלנה, שייצגה אותנו באירוויזיון השנה. שניהם חברים ותיקים. אני אגיד לך מה, הפסטיגל קורה רק בזכותי. לא להם נעים, כאילו לבטל לי עוד משהו, זה באמת לא נעים. עדן עברה איתי אל הטקסט באודישן של שעת נעילה, לקראת שעת נעילה. ישבתי עם עדן בלילה. כל יום לפני של אודישן. ועכשיו אנחנו כזה שקיבלנו את ההודעה לפסטיגל, קיבלנו אותה ביחד באותו יום וצרחנו אחד השני בטלפון, נורא התרגשנו. הקהל מורכב בעיקר מילדים שרובם עדיין לא התחסנו, והם יאלצו לעבור בדיקות אנטיגן לפני הכניסה למופע שיערך במסגרת הגבלות משרד הבריאות. אנחנו נרגיש בטוח ואנחנו נצליח לעשות, וזה מה שחשוב, שאנחנו חיים לצד הקורונה, מנצחים אותה לאט לאט, אבל לא מעלים ממים. בעוד שבועיים יחל טירוף ההצגות מסביב לשעון, עוד סימן לכך שאנחנו חוזרים אט אט לשגרה מבורכת.